נציגינו עסוקים כרגע בפניות קודמות. מיד נענה לשירותכם. שיחתכם חשובה לנו. נציגינו עסוקים כרגע בפניות קודמות. מיד נענה. שלום, מדברת אילך, אפשר לעזור? כן. יש לי מנוי אצלכם ואני רוצה להתנתק. אפשר לשאול למה את רוצה לעזוב את השירות? הלו? כן. אמרתי שיש לי להציע לך מבצע חדש שיש לנו פה של פייבר, רק 49 שקלים לחודש. לא, תודה, אני רק רוצה להתנתק בבקשה. אוקיי, אין בעיה. אז לצורך סיום השירות תצטרכי להחזיר את כל הציור שלי ברשותך. אני יכולה לשלוח לטכנאי שלי ביום ראשון בין... ותרימו תחזירי את הציוד, אני לא יכולה לנתק את המנוי. לא, אין ציוד. אני רואה שיש לך פה שני ממירים. לא, אין לי ממירים, אין לי טלוויזיה, אין לי בית, אין לי כלום. הכל מתחת להריסות, מה את לא מבינה? הבנתי. אז את יכולה לנתק אותי? תראי, אם לא תחזירי את הציוד, את תצטרכי להמשיך לשלם עליו.